שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד מדריך בווגאס פרו 16. היום אני הולך ליצור את הדבר הזה. העריכה מבוססת על שכבות, כך שכל שכבה בעצם יוצרת את הפריים שאנחנו רואים כאן. אז בהתחלה אני אצור את הפריים קודם כל כתמונת סטילס ואחר כך אני אעבור להנפשה. אני מציע לעבוד עם ארבעה ערוצים מרכזיים: אחד, החזית, מה שרואים לפנים, עננים, שכבה מתחת, הצבעים של השמיים והרקע. אז אנחנו נתחיל קודם כל ברקע. נעשה insert empty event, ובשביל ליצור את הרקע אני אלך לאפקט night sky. האפקט הזה בעצם יוצר הרבה מאוד נקודות קטנות, מעין תחושה של שמיים. אני אלך ל-night sky locations, אני אבחר בטוקיו, אבל אני לא ממש אשתמש בפריסט אלא אני טיפה אשנה אותו. קודם כל מה שאני אוהב זה שהנקודות הן מאוד קטנות, אפשר קצת להוסיף את הברייטנס, זה נראה לי די בסדר, רק ש... נעשה את זה לא כל כך נעשה את זה ככה רחוק טיפה. אוקיי, נראה טוב. יפה. אז לפני שאנחנו עוברים לאנימציה, אני רוצה ליצור קודם כל את התמונה. אז בהחלט אפשר לראות כבר את ה... כוכבים, אבל הכוכבים האלה עדיין הם לא נותנים תחושה של באמת כוכבים שמצולמים מהדשה, לכן אנחנו חייבים להשתמש עם עוד אפקט. הפעם זה אפקט של בוריס, של BCC, שנקרא Lens Correction. אפשר לראות מה האפקט הזה יוצר, והוא יוצר מעין תחושה באמת של צילום. נראה טיפה יותר טוב. אוקיי, בסדר גמור. זה עם, ככה זה בלי, עם, בלי. דבר אחרון שאני ארצה להוסיף זה ליצור את המסגרת שהיא תהיה טיפה יותר שחורה כאן בצדדים. מניית יעשה את העבודה. הנה, וואלה, משהו כזה. אוקיי, עברנו הלאה לצבעים. אני אשתמש באפקט מאוד יפה של יוניברס שנקרא 3 Color Ramp Legacy. הוא יוצר לי כאן שכבה של שלושה צבעים. אני רוצה את הצבעים של הלילה שהם צבעים כהים, כחול, כהה, אפילו טיפה יותר כחול, ממש כהה למעלה, באמצע כחול חלט, אפילו אפשר את רבי העיר, ולמטה זה בדרך כלל זה קצת סגלגל כזה ככה. יפה. עכשיו צריכים להוריד טיפה את האופוסיטי, ליצור שקיפות, משהו בערך כזה. אוקיי, זה מתחיל קצת לקבל צורה. הדבר הבא שאני יוצא, אנחנו יוצא עננים. לעננים יש המון אפקטים, זה באמת לא משנה איזה אפקטים, זה של בוריס, אם זה של היט פילם, באמת שהאפקטים של הקלאוד הם די דומים. אני אבחר את זה, ניכנס כאן ל-FX Browse,
וניקח את זה. כמובן אנחנו לא נשתמש בכל האופסיטי, שאנחנו נוכל לראות קצת את העננים. כרגע זה כבר מונפש, וההנפשה הזאת היא דווקא די טובה. לדעתי אפשר אפילו קצת עם ה-Night Sky, אפשר טיפה להגדיל יותר את ה-Brightness, נראה יותר טוב. יפה, אז יש לנו את זה. עכשיו מה שנשאר זה רק את החזית. בשביל החזית אני בחרתי תמונה מהאינטרנט, אז זאת התמונה. מה שטוב זה שאפשר להוריד בקלות את הצבע הכחול, אז בואו נעשה את זה לכרומקי סטודיו של BCC, הרבה יותר טוב, הוא מוריד הרבה יותר מבחינת הצבע, וככה הוא בהחלט עושה את העבודה. נבחר את הצבע, הנה הוא מוריד די הרבה, אפילו אפשר לומר שטיפה יותר מדי. נעשה את זה ככה, נלך לכרומה, נסמן, או, יפה מאוד. בואו נראה רק את ה... נראה די טוב. אוקיי, אל תתרגשו כל כך מהצבע כשאנחנו נשים את ה-Brightness and Contrast. אופה, אז הנה כבר אנחנו רואים את התמונה כמו שהיא. יש את התזוזה של העננים שבאה עם הפריסט. אפשר כמובן גם לדעתי קצת טיפה להגדיל, נשים ככה, כן, נראה יותר טוב. קצת שחור לבידיים, אפשר טיפה, מה שנשאר זה בעצם רק התנועה של הכוכבים, שזה מאוד מאוד פשוט, ימינה ושמאלה. אז אנחנו נתחיל משמאל, ניצור נקודה חדשה של זמן ונזיז לכאן. בואו נראה שזה עובד. אה, זה זז לכיוון השני. אז בואו נחליף את הנקודות של הזמן. מעולה, זה אפילו זז טיפה יותר מדי מהר. ככה, מעולה. אז הנה יש לנו כאן שמיים, וזה נראה ממש יפה. אפשר אגב טיפה לשחק גם עם עם הוויניית, גם ברקע ובצבעים. אז בואו נשים גם וינייט בצבעים. וינייט, והנה הסרטון. אם אתם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים לראות עוד סרטונים, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ שלי ביוטיוב. תעשו לייק, תעקבו, באמת שאני משתדל להעלות כמה שיותר תוכן. כמובן שאני מזמין אתכם גם לרשום הערות ושאלות ובקשות בתגובות למטה בסרטון.
אז שיהיה לכם יום נפלא, ונתראה במדריכים הבאים. להתראות.